לפיכך אנחנו חייבים להודות לך ולשבחך ולפארך ולרוממך ולתתן שיר שבח והודיה לשמך הגדול. וחייבים אנחנו לומר לפניך שירה בכל יום תמיד. אשרינו מה טוב חלקנו, מה נעים גורלנו. מה יפה מאוד ירושתנו. אשרינו כשאנו משכימים ומנגריבים בבתי כנסיות ובבתי מדרשות ומייחדים שמך בכל יום תמיד. אומרים פעמיים באהבה שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד.